לעשות, אבל לא מצאתי חצץ, זה האמת. רציתי לקחת שתי צמצמות. צמצמת עם חצץ, וצמצמת עם חול. ולשפוך מים צבועים, לא חשוב, קפה, על הצמצמת עם חצץ, ועל הצמצמת עם חול, ולראות לכם מה קורה. עם החצץ זה אופה, זורם למטה, יד. עם החול זה מתחיל לחלחל. וזה הולך לאט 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 עד שזה מגיע לאט. זה המצב. זה החלק הכי חשוב, זה החלק. תבינו, מכאן ואילך אנחנו נתקדם קדימה. אם התחינה היא גסה, הקפה יזרום מהר. אם התחינה היא דקה, הקפה יזרום לאט. נורא חשוב לכוון את הקפה. עכשיו, שואלים אותי המון פעמים, אז איך אני מכוון את הקפה? מה אני שם במתחילה? טריינגל, ניסיון, ניסוי פנייה. אתה תעשה 20 פעם קפה. שימו לב, עשיתי תחינה גסה. אני עכשיו לוקח ודוחס ואני מכניס למכונה. שימו לב, 1, 2, 3, 4, 5, זרימה מאוד מהירה, 6, 7, 8, 9, 10, הוא גמר את הכל. והנה, זו תחינה דקה. בואו נראה מה קורה לתחינה דקה. שאני מכניס אותה למכונה. מכניס את הכוס. כמובן שהכוס צריכה להיות חמה. וכעבור כשש שניות, צריך להתחיל לזרום. אבל רואה מה קרה. בקושי זורם. וזאת מדוע? תחינה דקה, למים קשה לעבור. כמובן שחבל, נעצור את זה פה. דרך אגב, הקפה יצא הרבה יותר חומצי במקרה הזה.